שלום לכם חברים, כאן רון, והיום אנחנו נשחק ב-GTA. כן, ייקח לו קצת זמן לעלות. בוא נלך לכאן, נלך ל-GTA, נעשה סטארט, ככה שיהיה לנו דברים. דווקא ההבדל של הפלייסטיישן 2 והפלייסטיישן 3 מאוד נוח. אבל מאוד נוח. וגם אתם יהיה לכם ממה לשמוע, וגם עם מי לדבר, וגם עם מי זה. לא יודע למה זה לא ככה עכשיו, אבל בסדר. לפחות אני אשחק GTA V. זה מזל שלא לחצתי על אחד. אוקיי, אז זה מה ככה מתחיל ה-GTA V, וגם ה-GTA V אונליין מתחיל ככה. כשאני לוחץ על ריבוע זה מראה לי אונליין בפלייסטיישן 3 ובפלייסטיישן 4. מה ההבדל בפלייסטיישן 3 ובפלייסטיישן 4? זה שזה יותר... איך אני אסביר לכם? בפלייסטיישן 3 זה יותר נראה חרה, והפלייסטיישן 4 זה נראה יותר אמיתי, יותר שווה, יותר... הגרפיקה שם היא יותר גדולה, היא יותר... נדמה שעשו עדכונים בפלייסטיישן 3, הרסו את הגרפיקה, אבל הרסו. ונדמה שהפלייסטיישן 4 היה יותר קל להריס משחקים, בגלל זה גם המציאו אותו. וזה מה שקורה, זה מה שיהיה לנו. אנחנו עכשיו נשחק ב-GTA V, ואחר כך נראה מה יהיה. אוקיי, כמו שאתם רואים, אנחנו הבחור הכושי הזה כאן. בואו נרביץ לכמה אנשים. איפה הסכין שלי? סכין, הנה הסכין. פה זה שכונה של טרוריסטים, רק שתדעו. ראיתם? פתאום אני רב מכות. ראיתם איזה מלחמה? פתאום אני מוציא כוס של בירה שפוכה. אני לא מאמין. כל המלאים דם. פה ונקפוץ. אמרתי לך לבוא לכאן, אמרתי לך לבוא לכאן. אוקיי, פה סנייפר. הופה! תברחו! דרסתי מישהו, דרסתי. וויהי, יש לי הליקופטר ואני בו רומס משטרות. כוס עמקס, שור נג ואחותו. הופה!
הופה! אללהו אכבר, אללהו אכבר. יאללה, בואו נסיים את זה עם הכלי תחבורה הכי מגניב שמצאתי בעולם GTA. עכשיו בוא נלך להתאבד, אללהו אכבר! ככה אני בלי אוברום עם המשטרה. ב-GTA אם אתם רואים שאתם לא מצליחים להרוג משטרות וכאלה, אז תתפסו באיזשהו מקום גבוה. אל תקשיבו לי. עכשיו בעצה באמת טובה, אם אתם רוצים לכוון, אז אם אתם רוצים באמת לרמוס משטרות, אז רגע שנייה, לקחו לי $10 על הדבר הזה. אוקיי, בוא נעשה פה, אוקיי. טלפון שלי איתי כמו זה לא יודע מה. אם אתם רוצים לרמוס משטרות וכאלה, אז עדיף שתשתמשו בזה. בויה! זה גם הליקופטר, אם אתם אם אתם באים להליקופטר. הרסתי איש. הרסתי איש. הופה, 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 הופה. אם אתם רוצים לדרוס משטרות וכאלה, אז עדיף שתשתמשו ברובה הכי שווה שיש עד היום, שזה נקרא שוטגן. או! ראיתם? שנייה. בום בום בום. עכשיו אתם קופצים לאוטו של משטרה ועושים אללהו אכבר ועושים נחלדר, לא יודע איך אומרים את זה. ליאור עם התספוחים שלו, אני לא טוב, זה לא עושה לי טוב, המשטרה הזאת, המכונית משטרה הזאת היא גרועה מוות. מה זה גרועה? כל מכה קטנה, נשבע כל מכה קטנה, וזהו, הלך לך המכונית. עכשיו בוא נמצא מכונית יותר שווה. סתם, אל תקשיבו. הרגו אותי בתוך המכונית, מה זה? יכולתי לעשות לכם גם זה וגם זה ביחד, אז זה היה טוב. אז ברור, אתם רואים את אז יאללה, בואו ננסה לפוסס עוד משטרות. בויה בויה בויה. בואו נשתמש קצת בסלף.
רואים מה זה לכוון? לכוון זה החיים, סתם. בואו נתאים את ה... ראיתם איזה בחור אני מעדיף להילחם בתוך חניון קטן כזה עם דרכים מוזרים. נדמה לי אחרי זה אני אתחיל לראות בנגים. אני זוכר את המקום הזה, זה היה במרוץ של ליאור. פה בפנים היה לו איזה משהו, ואז הוא היה נתקע באיזה בניין ובום. הוא היה מת. גזען. בוא נעלה הכי למעלה, ככה לא ימצאו אותך. ככה לא ימצאו אף אחד. נשבע, מי שפה למעלה. היה לי עכשיו מכונית, מה הייתי עושה? אתם יודעים מה? בואו ננסה לטפס על תחנת רכבת. בלי ליפול. אל תיפול בבקשה, אל תיפול. די בבקשה. בויה! עשינו את מה שעשינו. עכשיו אנחנו יכולים ללכת על הבניין הזה ולראות בנגים. חבל שלא הפעלתי מסנח. נפל על הפרצוף ולא קרה לו כלום. אוקיי, אני אקח את המכונית הזאת. בואנה יא חתיכת זבל. מחלק... בואנה יא חתיכת בנג מטורלל. אוי שיט, תרחק ממני יא זבל, תרחק ממני. עכשיו בוא נעצור לו פה. שוטגן, ואז... יאללה, הולכים לרצוח את שושן. או ששושן גנב לי את המכונית. הופה, זה מכון... לא, שיט, לא. תעזבו את האישה. מסכנה אישה, מסכנה. בוא נלך לאוטו הזה כאן. אני מלא דם, אלוהים. פה מוזיקה, אין פה... You know, fuck it. חניון של שלמה. כאן כל המכונות חונות. עכשיו אנחנו לא חונים, עכשיו אנחנו קופצים. ונתחיל לראות בנגים. אוקיי. עכשיו, אם אני לא טועה, עולים לפה, עושים סיבוב כאן. אחר כך עולים לפה. אחר כך הולכים לפה, אם אני לא טועה, הולכים למעלה. במקום ללכת לפה, למעלה לפה. אחר כך הולכים לפה. ואז מגיע דבר מטורף. אללהו אכבר. אללהו אכבר. זה מה שרציתי לומר. אללהו אכבר.
לא, לא! לא! לא מספיק התרפאתי! בוא נלך לרצוח אנשים. בונה אותו! בונה! אני אפרק אותך! אחרי זה תלך אליו ככה ואחר כך תכוון עליו את ה... פאקינג שוטגן! נהג מונית מטומטם! יאללה, תתחבא באיזה קיר. שיט. אוי שיט! פגעתי בו אבל... ברור בנגים. בגלל בנגים מפגרים אז אני עכשיו מת. עכשיו מה שאני אעשה, אני אעשה דבר די משוגע שאני לא הולך לעשות אותו ביום יום. אני לא... בוא נראה כמה כדורים יש לי. אין לי כמה כדורים. אז בוא נלך ל-GTA V. אם אתם לא יודעים, יש לי GTA V בטלפון, אפליקציה של מודים. אם אתם רוצים להתקין אז תרשמו GTA V בגוגל פליי, ואחר כך תתקינו את ה-GTA V ואיך מלא קודים. מה זה? הטלפון הזה לא בקשה לי להפעיל כלום. תודה לאל, לפחות זה. מה אתה אומר לי? No, I don't. אוקיי, וואי. אוקיי, וואי. מה אתה עכשיו? הטלפון הזה נהיה דפוק, אלוהים. לא. וואי. אוקיי. עכשיו אם אני לא טועה. בויה. בום! בויה! אפשר להרוג מישהו כמוני. אני כמו ג'קי צ'אנק. גם אם זה לא פגע בו, אני הרגתי.
שיט, אם הוא לא היה בא מפה, אז הייתי מנצח. אבל טוב, אנחנו היינו בסקור טוב. טוב מאוד. טוב מאוד הסקור שהגענו. אין, הטלפון שלי דפוק. מה זה דפוק? צריך לסלם את זה. בינתיים, בוא נראה אם יש מה למצוא פה. יש לנו איש פטיש. בוא נראה אם הוא רוצה למות. אתה מעשן? אין לך כבוד? אין לך כבוד? אתה עוד חי? שנדמה לי. אותו! או לא מגיע לך לחיות! יחד יותר מסריח! או! איך ידעתי שלהם יש כסף? בום! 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 אומייגאדש! בום! בום! דמג' לא! בוא נראה אם יש מי לרצוח. או, יש מישהו... או! אלה יש להם הרבה כסף. קח את זה, יא חתיכת שמן. שמעת רון? כן, שמעתי, אני באמצע סרטון. תודה. בוא נתקוף את האיש הזה, סליחה על הרעש שהיה פה, פשוט אחותי מברברת לי במוח וזה לא נעים לי, אז באתי ללכת. בויה! אם אני לא מכוון על איש פטיש. טוב! נדמה שאני לא הרגתי אותך מספיק. שיט, אני בחרתי להילחם במוזיאון. לא, נו באמת, אם הייתי מתחבא מאחורי המכונית משטרה, הקטע הוא זה קצת קטע מוזר. כשמגיע לך משטרה, אתה הורג מכונית אחד, אתה מוציא מכונית, אתה מתחבא מתחת המכונית, ואז אף אחד, אם לא בא לך מאחורה, אף אחד לא יכול להרוג אותך.
עכשיו לא יכולים לדעת. כמה כסף? 12 דולר, 12 דולר. בואנה, בואנה, בואנה. את... לא! 10 דולר. איפה הכדור? איפה הכדור? ניסית לעזור לה! יא חתיכת... לתוך הגרון, לתוך הפנים, קח את זה, קח ברסיה, קח ברסיה. לא ראיתי שיש פה משטרה. damage. שיט! באו לי מאחורה. צריך לבדוק באחורה אם יש מתמודדים. אז דבר ראשון, התקנתי משחק חדש של טנקים. אתם מוזמנים להתקין אותו בטלפון. זה באמת משחק פיסוס. באמת זה פיסוס. בואנה. מי רוצח? מי רוצח? מי רוצחים של אבא? מי רוצחים של אבא? חתיכת חררה מעליך. אני יהרוג אותך. יא דודי, אני יהרוג אותך. לא. עכשיו בוא נהרוג את האיש הזה. אתם יודעים מה? קצת משעמם לי. אולי נעבור ב-Call of Duty, Black Ops. בוא נהרוג אותו במכות, אחר כך לא ישלחו עליי משטרה. טלפון, משקפיים. נכבד, עכשיו בוא ניתן לו אחד ברסיה. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. עכשיו אתה מושבת אצלי. איזה אלרון רוגי אתה מושבת. עכשיו להיות בטוח שהוא לא חי. תודה רבה.
Call of Duty. זה יהיה קצת יותר מעניין. בלק אופס, הנה הבלק אופס שלי. בלק אופס של אבא. היום אני אשחק קצת באונליין, ככה you lose. And today is my friend. $15 על מה? חתיכת בית חולים שכמעט לא עשו לי כלום. אתה יודע מה? תסתלק במשחק הזה. לא עושה יותר. גודביי, שלום, ולא להתראות. ביי ביי משחק, ביי ביי GTA. נשים משחק שהוא קצת יותר שווה. Infinite Warfare אני לא רוצה כי זה לא עתידני יותר מדי, אבל בלק אופס 3 אני רוצה. בלק אופס 3 זה אחד הראשונים שאני רוצה. ואחר כך נעבור מבלק אופס 3 לבטלפילד. מבטלפילד נדמה לי שאנחנו נעבור ל-Call of Duty Advanced Warfare. עכשיו בוא נדליק את הטלפון שלי בתקווה רגע שנייה, אני צריך לעשות משהו. כן. אוקיי, אני אקח את החשבון. היי! אני מדברת. 7:30 אתה מוריד את פוש. יש לך עוד 40 דקות. אבל עכשיו אני באה לשם. לא. אז הנה חזרתי עם בלק אופס 3 ביד. אוקיי? אני אומר 4. אז כן, זה האיש שבחרתי. אוקיי. אוקיי, אחד יותר.
רואה בנגים, בנגים. אתם יודעים מה? שלוש, שבע, אחד, אפס. אוקיי. עכשיו יש לנו את זה, הוא מחשב מי יהיה בכחולים ומי יהיה באדומים. הוא מחשב יותר מדי. הופה! הוא התחיל, הוא גמר לחשב. הוא חשב, הוא מחשב, הוא מחשב. 4, 3, 2, 1. יאללה! פתח, סוף כל סוף מצאנו עיר. סוף כל סוף מצאנו עיר בבלק אופס 3. בבלק אופס 3. לא בלק אופס, בלק אופס. סתם. בלק אופס קוראים לזה. בלק אופס 3. אומרים את זה ככה. עכשיו מה שאני יכול לעשות זה רק הרובים שיש לי. אני אקח את זה. גם יש לי אקדח טוב, גם רובה טוב, גם כוון טובה, וגם יש לי מפה כזאת מוזרה, שאני יודע בדיוק איפה המרכז שלה. אז בואו נחכה טיפה. בואו נלך לפה. איך ידעתי שיהרגו אותי, איך ידעתי. שיט! תהרוג אותו, יא חתיכת בן אדם מסריח. אוי שיט, אם הייתי עושה את זה קצת לפני, אז זה היה טוב. זה לא פייר, אלה כאן הם יותר מדי טובים. הופה! שיט! רציתי להרוג אותה, אבל לא כל כך הצלחתי. בואו נתחיל לשחק. אני נשבע, אני אלוף רק באקדח. זה משהו לא נורמלי. אוקיי, כמו שאתם רואים, האקדח שיש לי זה לא סתם אקדח, זה אקדח. מה זה טוב? איי, דמת! בוא נחליף אחרי זה רובה. או, גורגן עם סנייפר. לא עם סנייפר, עם... נו. כזה. יאללה, גורגן! תיסע עליי, סתם. מי הרג אותי עכשיו? מי הרג אותי? מי הזבל שהרג אותי עכשיו? מי הזבל שהרג אותי? ראיתם איזה משגר מהר יש לי? הייתי צריך להתחבות כאן ואז לראות בהם. דווקא לא כדאי שאני אתפוס אנשים במקום הזה, אני צריך ללכת לפה, להיזהר,
ולעלות לפה, לשירותי. מה? החרות. הגורגן שלי לא עובד. אני... מה לעשות? אם הוא היה קצת יותר פחות מהיר, אז הייתי הורג אותו. אני לא כמו במולטיפלייר הרגיל, שאני ממש טורף אנשים בככה זמן. איך לא הרגת אותו, אלוהים? אוקיי, עכשיו אני אעשה קצת בנגים. אני צריך להיות מוכן לאנשים האלה. מי החרא הזה שהגיע? מי? רוני, יש לך הרבה בלגן בחדר. נלך לפה. נקפוץ. נלך לפה. נלך לפה. בסוף הרגתי אותה. זה היה היא. זה היה אישה. מה? הייתי צריך לכוון על העם, לא לשם. עכשיו אני אעשה את זה. אני אכוון על העם. אסור לי להיות מפה, אסור לי להיות פה, אסור לי. לי אסור. או סוף כל סוף במקום שאני רגיל להיות. אני רואה עם בנגים. אוקיי, בוא נשתמש במהלך המיוחד שלנו. הסנייפר! הופה! לא הרג אותה. אבל תשמעו, הסנייפר הזה לא סנייפר, הבזוקי. בוא נשתמש במהלך האחרון שיש לנו, הבזוקי. וניסחנו! יש! ניסחנו! ניסחון כושל! הופה, פה, איזה, וואו, האיש מתגלגל בתוך הבנדריות, אלוהים. בואו נראה באיזה מקום אני הייתי. אחרון, תמיד.
תמיד באונליין האחרון. עכשיו אני אוכיח לכם, אני אשחק משחק יותר מגניב בכל of Duty, שקוראים לו Battlefield. Battlefield 4. Yes. You going. כמו שאמרת, אני רואה בנגים. לא יודע למה, נראה לי למה נכנס להראש הבנגים האלה, לא יודע. סתם דבר מטומטם הבנגים האלה. בנגים, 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 הכל בנגים. בוא נראה אם יש משהו נחמד ביוטיוב. או טופ גיק. הופה. וואו וואו. טופ גיק, טופ גיק. יפה. יפה. עוד טופ גיק. עוד פעם טופ גיק. רואים, זה יותר כיף, זה יותר פיסוסים, זה יותר הכל. יאללה. בוא נלחץ פליי. נחכה כמה שניות שזה יעלה, ואחר כך אני אשחק איתכם בטים דאת'מאץ' במשחק הכי טוב שהיה בתולדות בטלפילד, בתולדות המשחקי רובים. בוא נלך למולטיפלייר, נלך לפה, ודרך המולטיפלייר נלך לטים דאת'מאץ' בטלפילד 4. ויאללה, בוא נשחק. אז המשחק קשור על יש טנקים באונליין. נדבר עכשיו על האונליין. הפרקים אולי אני אעשה, אולי לא. ומתי שאני אעשה, אני אעשה באמת פרק מיוחד לפרקים של הסדרה. לסדרת בטלפילד. אוקיי, אז זאת העיר שאנחנו נמצאים בה. 3, 2, 1, let's go it. אוקיי, עכשיו אנחנו נצטרך למות. הרגתי אותי בעצמי. ואנחנו צריכים לבחור קצת רובה יותר טוב. You know what I mean. Today is a shotgun and to talk fucking today. To talk fucking today. מה זאת המילה fucking new, fucking fair. אוקיי, אז עשינו את מה שרצינו. עכשיו בואו נלך להרוג אנשים כמובן. כמו שאתם רואים, זה יותר נוח וזה יותר לא אמרתי שזה יותר עתידני. היה שם משחק אחד עתידני, אבל הוא לא היה כזה טוב כמו המשחק הזה, כמו המשחק בטלפילד 4 או בטלפילד 1 או כל הדברים האלה, וגם אני אעלה בטלפילד 1. עכשיו בוא ניכנס לדבר הזה ונסגור את הדלת ככה שלא הורו אותנו. דווקא אנחנו צריכים לסגור את הדלת כאן ולא שם. אז בוא נפתח את הדלת, נסגור את הדלת פה. אוקיי, עכשיו בזהירות יכול. אוקיי, יאללה, let's go it, let's do it.
וגם אתם יכולים לומר, אני אומר גו גו גו. חשבתי שיש מישהו... ראיתם? ראיתם איזה קשה זה? אוקיי, אז בואו נצטרף עוד פעם לדבר הזה. בינתיים אין טנקים. לא מצאתי פה שום טנק בינתיים. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים ללכת לאט וזה. שלא פססו אותי, שלא יהרגו אותי, שלא יעשו ממני גסיסה, שלא יעשו ממני עגבניה. נלך לאט ובזהירות, כמו טקטיקת הנחש. זוז, עד שיעשו את זה ייקח הרבה זמן ואני אמות. אני אהיה כבר בגיל 90 ומשהו. אוקיי, ראיתי מישהו אחד שם. בוא נלך לפוצץ את אני קורא לזה רויג'ק. אם אתה שומע ליאור, זה אני רון, ואני מקווה שתאהב את הערוץ שלי, כי אני נתתי לך סאב לערוץ, ובזכותך פתחתי את הערוץ. וגם בזכות החלום שלי, יש איזה דבר עם גיימינג, ערוץ עם גיימינג ששון מקספינר זכה. אז אני רוצה להגיד לו כל הכבוד, אפילו שאני לא מכיר אותו, לא ראיתי אותו באמיתי, אבל עדיין, מזל טוב. אם אתה רואה איזה ספינר, איי שיט, התבלבלתי. במקום ללכת לפה, במקום לכוון ולראות, או במקום לראות, אני עשיתי משהו שטותי. נלך לאט ובזהירות, שלא יהרגו אותי. מה שמוזר במפות האלה, שהמפות האלה כל כך קטנות, אני לא יודע למה. ראיתי מישהו שם, ראיתי מישהו יורה. הוא היה פה המנהיג. אוקיי, אז עכשיו נעשה דבר קצת יותר... אני טוב עם אקדחים, אני לא טוב עם רובים וכאלה. אני טוב להשתמש עם אקדח, הכי טוב. מהיר ביותר. איך ידעתי? ראיתי שם מישהו. ראיתי. איך ידעתי? זה צריך לברוח ולא להיות לשם. עד שהוא היה יוצא כמובן, ואז הייתי הורג אותו. ושיש גם מפות קטנות, גם אין ג'יפים, אין טנקים ואין כלום. המפה צריכה גם לעבור לשם ולגמור שם. מה זה? דרך כלל המפה זה בכאילו שנותנים לנו להילחם באילת ובמערבה, ואנחנו נלחמים. עכשיו זה סתם כמו Call of Duty. נעשה את זה בתור אקדח. אני רואה בנגים אני רואה. תיזהר. יופי. Come on, is duty. Come on. Go.
אכפה עליכם. מעניין איפה שכחתי את הרובה הזה. הופה! אוי, איזה רובה השגתי. תודה רבה. והוא שלא לקחת את הרובה, אבל לא הייתי צריך לקחת את הרובה. זה לא פייר. אבל המשחק טוב, אבל הגרפיקה גרועה. מה זה גרוע? גרוע. אמור להיות פה איפשהו. קלטתי אותך, דודי! קלטתי אותך! אולי תעזור לי פה, במקום לשבת ולראות בנגים. אללהו אכבר! איי שיט! הופה! רואים? ככה עושים. חביב אחורה טנק, מתחכים שהחיים יתמלאו. אוקיי, עכשיו אני צריך שהחיים שלי יתמלאו. יאללה, עכשיו אני יכול לצאת. רואים, הורגים מישהו? אחרי זה אם אתה מאבד חיים? שיט! שיט! הייתי צריך לבדוק במפה אם יש אורן. הייתי זורק גרנייט וכולם היו מתפוצצים. דווקא הגרנייט במשחקי השוטגן ולמיניהם קשה מאוד לזרוק גרנייט ולפגוע. כאילו מה אתם עושים? שנזרוק גרנייט ולא נפגע? אני רק נדמה לי פעם אחת בבטלפיד הופה! החבר קרא לעזור לו, אמר גו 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 בנשק, לא בנשק, במכשיר קשר, לכולם יש מכשירי קשר, בגלל זה אתה יכול להגיד go go go, let's go, and fire, וכל הדברים האלה, בוא לכאן, תשמור עליי, דברים כאלה, רק באנגלית. איש ונהרוג אותו! אוקיי, הם מובילים. מי ביקש? What the hell? והיום אני עושה פעם ראשונה לייב, אז תגידו לי מזל טוב. החלטתי שאני כבר רוצה לעשות כבר לייבים.
לרדת לפה! למה לא באים לעזור לי? למה? למה לא באים לעזור לי? למה המדינה הזאת כזאת חרא? אוקיי, 70, 100. בוא נראה כמה השגתי. שיחקנו בין 10 דקות. זה לנינטנדו סוויץ'. עוד משחק לנינטנדו סוויץ'. אוקיי. ומי שלא יודע, אני משחק דרך המחשב בפליישן, אז מי שרוצה לעשות את זה, יש מכשיר, תודיעו לי הופה! הופה, סוף כל סוף. הופה, מכונית לידי. 5, 4, 3, 2, 1. יאללה, קדימה, לצאת לדרך. גו, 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 גו. בוא נאמר להתחלה, גו, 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 גו. מפה גדולה ומפה יפה. בוא נרד לפה. או, בוא ניכנס לבריכה של שושן. גם המדרגות פה יפות. תשמעו, השקיעו בעיר הזאתי. באתי לדקור אותו והוא בינתיים הורג אותי. חבל שלא נגמר לו הכדורים. הראתי לו 34. גם יש מד חיים שאתה יודע כמה זמן לזה. איך ידעתי? יש! הרג אותו! יש! יש! נבוא לקחת לו את ההווה. אללהו אכבר! אללהו אכבר! אללהו אכבר! זאת באמת עיר. השקיעו בעיר הזאת מיליונים. נדמה שאנחנו בחיפה פה, מסתובבים בין... בחיפה. אנשים באיזה של מלון בחיפה. אמרו לך שכחתי פה. פה.
אללהו אכבר, אללהו אכבר. 45 הורדתי לו. כמה כדורים צריכים להרוג בשביל בן אדם? יש! לפחות השגתי משהו. או, עכשיו אנחנו צריכים להתקלח במים קרים. אללהו אכבר! הופה, ראיתם את ה-165? חשבתם בטח שואלים את עצמכם בשביל מה ה-165 האלה? מה זה נותנים? בבקאפ 3 זה נותן מכשירים בשביל להפעיל מכשירים. פה זה הולך עם דרגות. כל איש שאתם הורגים, יש סיכוי שתעלו יותר דרגות. תודה רבה שפתחתם לי את הדלת. לא, נו, באמת, למה לא הסתכלתי? למה לא הסתכלתי? למה? עכשיו זה הכל בגללי. אוקיי. הנה ראיתי אחד. נשבע ראיתי אחד. בנס. אוקיי, בוא ניקח לו את הרובה. דווקא רובה טוב, דודי. אוקיי, אנחנו המובילים. 33, 39, 39 לנו, 33 לקבוצה האדומה. לא הספקתי, איך זה לא פגע בו, איך יש לו קיר הגנה, מה? אני לא מבין את זה. היום אין לי צ'אנס. אוקיי, יאללה. בואו נרוויח כמה שיותר בנגים. הכי חשוב בנגים. בנגים זה מה שחשוב. עכשיו גם יש לי גם שוטגן וגם רובה מהיר. זה אני שמתי. אללהו אכבר, אללהו אכבר. אוקיי, פה אנחנו צריכים לעלות. אין לי זמן. מה? זה לא יכול להיות. יש לגים במשחק הזה. לעשות זה שם, פה. תשעים ותשע אחוז הורדתי לו. שאלו 99, הורדתי לא רק אחוז אחד. לא הם.
יש! קצ'או! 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 נדמה לי שהיום אני עולה דרגה, נדמה לי. עוד שאני כמעט עולה דרגה. הופה. אוקיי, בוא נעלה איפה שהכחולים, כי הכחולים אפשר להרוג אותם. שיט, זה כחול, זה כחול. לרדת מפה. בני גנץ. אוקיי, יש לי פה ברה. מה שעשו במשחק הזה, הם שמו רובים במשטחים של מקומות שיקחו אותם, וזה בעצם רובים מיוחדים, you know. אין, תמיד רובים, מהיר זה יהיה, זה יותר מהיר מהאקדח, אבל האקדח יותר פוגע. למשל סנייפר, אוקיי, אני אחליף רובה. למשל סנייפר, לא עושה את העבודה. עכשיו שהחלפתי נג'ק, אז אני עכשיו יכול להראות שאני לא מטומטם. יש, אנחנו מובילים. What the hell? הלוואי יהרגו אותך, הלוואי. אז אחרי המשחק הזה נגמר את הלייב המענה שלנו. אתם רואים, הכל פיסוסים, הכל בנגים. אוי, שיט. ב-77% יכולתי לחסום את זה, לקחת את הסכין ולדקור אותו וטח. זה או לחיים ולא על מוות. אוקיי, בוא נעשה גם את האקדח הזה.
נדמה שאנחנו לא ננצח בסוף. נדמה שאנחנו דווקא נשחיק. אם אני אנצח ויהיה ניצחון, אז סחטיין עלינו. וגם אני עומד לעלות שלב. אני עכשיו בשלב שמיני במולטיפלייר. מולטיפלייר. מה אני נכנס? אני צריך לשאת. בוא נראה אתכם נגד זה. צריך להתאים. או! בויה! בוא נראה כמה קיבלנו. כמה אני קיבלתי, ואני ממליץ לכם מאוד להתקין אותו או למחשב, או לפלייסטיישן 4, או לאקסבוקס 360, או לאקסבוקס 1, או לפלייסטיישן 3 אם יש לכם. תקנו אותו, ולא משנה מאיפה. אז יאללה ביי, אנחנו סיימנו את הסרטון הזה, את הלייב שלנו להיום, וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.